שלום תלמידים יקרים, כאן דוקטור אורלי כהן, ואנחנו ממשיכים בשיעורים שלנו בביוטכנולוגיה. בשיעור הקודם, במסגרת ריפוי מחלות באמצעות מרכיבי מערכת החיסון ואימונותרפיה, דיברנו על חיסונים, עברנו בעצם מחיסונים אקטיביים, פעילים, לחיסונים סבילים או פסיביים, כמובן מתוך הספר שלנו בפרק 5. אז דוגמאות לחיסון הסביל שעליו דיברנו בשיעור הקודם, למשל, חיסון כנגד הקשת נחש או הקרב, כמו שאמרנו, זה בדרך כלל נוגדנים פוליקלונליים, מיסוסים או משהו דומה, שחוסנו שוב ושוב במינונים קטנים וייצרו נוגדנים כנגד אותו רעלן. הסיבה שיש לכם פה את התמונה של דוקטור לואי פסטר הגדול, שהיה באמת אבי תורת החיסון ועשה עוד הרבה מאוד דברים מלבד לפסטר חלב, זה החיסון נגד כלבת שהוא בעצם יצר. כלבת זה וירוס שגורם ל-100% תמותה אם לא מחסנים. מה שטוב בו זה שמהרגע שבן אדם ננשך עד שהוא מגיע אל המוח ועושה את התופעות הנוירולוגיות שהוא גורם, עוברות בדרך כלל שבועות, זה תלוי כמובן במקום שבו הוא ננשך, אבל עוברות בדרך כלל כמה שבועות, עוברים, ולכן יש זמן לחסן. אז אנחנו נותנים גם חיסון סביל וגם חיסון פעיל כנגד זה. כמובן אנחנו לא נותנים אותם יחד, כי אם ניתן חיסון פעיל ביחד עם חיסון סביל, זה אומר שניתן למשל וירוס שעבר אינאקטיבציה, נניח וירוס מת, ביחד עם הנוגדנים לאותו וירוס. ואז כמובן הנוגדנים ייקשרו לווירוס, ובעצם הגוף לא יראה לא את החיסון הסביל ולא את החיסון הפעיל. אז אנחנו קודם כל נותנים את החיסון הסביל, את הנוגדנים, כדי כמה שיותר מהר לנטרל את הנגיפים חשופים שלא נמצאים בתוך תאים. ולאחר מכן, אחרי יומיים בערך, נותנים גם את החיסון הפעיל, כדי לייצר תגובה חיסונית טובה, אם זה קרון חיסוני וכל מה שצריך. כדי שלא בהמשך הווירוסים האלה ייצאו מהתאים ויגיעו אל המוח. דוגמאות לייצור של חיסון סביל והשימוש בו, הדוגמה אחת טובה זה החיסון נגד אבולה. בטח שמעתם על וירוס האבולה, וירוס מאוד מאוד מפחיד ומאוד מאוד קטלני. אז נגיף האבולה, שמחולל את מחלת האבולה, שנקראת על שמו, נגיף חוטי ממשפחת הפילו, נקרא פילווירידה, והוא מכיל מולקולת RNA שליח, זה בעצם החומר התורשתי שלו, משמע הוא רטרווירוס, שאותה הוא מחדיר לתא המודבק. הנגיף תוקף בעיקר מקרופאז'ים ומונוציטים, זאת אומרת תאים בלניים. בדומה לווירוס של האיידס, של ה-HIV, הוא תוקף את מערכת החיסון, שזה נורא נורא חכם, כי ברגע שאתה תוקף את מי שבא לתקוף אותך, אתה בעצם מנטרל אותו, ואז לכל הגוף האנושי אין שום יכולת להתנגד. שם תאי קו ההגנה הראשון של מערכת החיסון, שבולעים, נכון, אמרנו זה תאים בלניים, בולעים את הפתוגן ומציגים את חלקיו כאנטיגנים ללימפוציטים מסוג T. מאחר שתאים הבלניים הם התאים המודבקים בנגיף, אין הצגת אנטיגנים יעילה של החלקים, זאת אומרת, הנגיף עצמו בתוך המקרופאז' דואג שלא תהיה הצגה יעילה החוצה של אותם חלקים. לכן תאי T, תאי B ותאי מערכת החיסון הנוספים לא מופעלים ביעילות כנגד הנגיף, והתוצאה היא המשך התפשטותו המהירה וחסרת המעצורים של הנגיף, בלי יכולת ממשית של הגוף להתמודד כנגדו. ככה הוא נראה במיקרוסקופ, בגלל זה הוא נקרא הנגיף שהוא חוטי. לא יודעת אם יצא לכם לראות, יש סרט שעשו בשנות ה-90 נדמה לי, עם דסטין הופמן, סרט מאוד מאוד מוצלח, שקראו לו התפרצות, על נגיף שהם בעצם השתמשו בתמונות של נגיף האבולה, קראו לו מוטאבה, אין באמת נגיף כזה, זה רק לצורך הסרט, ממש מאותו מקום, מזעיר באפריקה, והסרט מדבר בעצם על זה שמחפשים שם, הנגיף מתפרץ ומדביק המון אנשים שמתים, בעצם בצורה מאוד מאוד דומה לאבולה. זאת אומרת, הם ממש מתארים שם אחד לאחד את הסימפטומים של נגיף האבולה. אז אם תסמיני המחלה נמנים חום גבוה מאוד, הפוגע בתפקודן של רקמות בגוף, ובכלל זה תאי מערכת העיכול ותאי הכבד. עקב הפגיעה בתאי מערכת העיכול נוצרים דימומים פנימיים קשים, שלשולים ופגיעה בתאי הכבד המשבשת את ייצור חלבוני הקרישה הרבים המופקים בו, וזה בעצם גורם לדימומים החוצה ודימומים פנימה, בעצם מדממים מכל מקום. סכנת חיים גבוהה נשקפת לחולה בעקבות התפתחות של התייבשות חמורה על רקע עיבוד נוזלים, זיהומים והחלשות של הגוף. שיעורי התמותה מהנגיף גבוהים ביותר, בערך 50% מהנדבקים יכולים למות מהסיבוכים.
הנגיף זוהה בפעם הראשונה ב-1976 בזעיר, היום היא נקראת הרפובליקה הדמוקרטית של קונגו, במרכז אפריקה, ממש ליד נהר האבולה ומכאן השם שלו. מאז ועד ימינו תועדו כמה התפרצויות אפידמיות של המחלה ביבשת אפריקה. ההתפרצות הקשה ביותר הראה ב-2014 במערב אפריקה וגבתה את חייהם של יותר מ-11,000 בני אדם. היא עוררה חשד בפני התפשטות עולמית ודעכה רק בשנת 2016. כך הואץ המחקר בניסיון לפתח תרופה יעילה למחלה. צערנו, אנחנו משקיעים כספים, אנחנו כאנושות, משקיעים כספים בפיתוח של חיסון או של תרופה, רק כאשר באמת נשקפת סכנה לכלל האנושות. ולכן רק מאותו רגע ניסו, גם לפני כן ניסו, אבל לא בהשקעה כספית גדולה, לאחר מכן באמת הקדישו לזה מספיק כספים. אז התרופה זימאפ, שמטפלת באבולה, זה לא חיסון, אין לנו חיסון, אבל זה חיסון בעצם סביל, זו תרופה. אז התרופה הניסיונית זימאפ נוסתה בפעם הראשונה לטיפול באבולה בבני אדם, באותה מגפה באפריקה בשנת 2014. תוצאות הטיפול במעט מהחולים שטופלו בתרופה זו העידו על הצלחה חלקית במניעת התמותה מהמחלה. הצלחה חלקית זה בהחלט הרבה הרבה יותר טוב משום הצלחה, שזה היה המצב באותו רגע. מאז כבר אושרו ניסויים קליניים נוספים באפריקה, מתוקף הליך אישורה של התרופה לשימוש רשמי. זימאפ היא דוגמה לחיסון סביל, הניתן לאדם בעת התפרצות מחלה מסכנת חיים, המאופיינת בפגיעה במערכת החיסון ובשיעורי תמותה גבוהים. בתרכיב התרופה שלושה נוגדנים קימרים מהונדסים כנגד נגיף האבולה, שפותחו בשיתוף פעולה בין מכון הבריאות הקנדי לבין ה-NIH. אלה הם נוגדנים מאונשים, המכילים את אזורי הקישור הספציפיים לנגיף, שמקורם מנוגדן חד שבטי עכברי. שאר אזורי הנוגדן הם רצפי נוגדן אנושיים, הנוגדן אפונדס, כך שבחלק של ה-FC שלו נמצא אתר קישור לקולטן הנמצא על מקרופאז'ים, ובדרך זו נוצר זיהוי מיטבי בין הנוגדן לבין תאי מערכת החיסון, האחראים על תהליך סילוק האנטיגן מהגוף לאחר קישורו לנוגדן. זאת אומרת, אם ממילא הנוגדן, חלק גדול מהמקרופאז'ים עוברים התקפה על ידי הווירוסים של האבולה והם לא מתפקדים והם לא עושים את פעולת הבליעה שהם אמורים לעשות, אז מאוד חשוב בעצם להנדס את החלק של ה-FC של אותו נוגדן, ככה שמעט המקרופאז'ים שנשארו ועדיין מתפקדים, יוכלו ביעילות מאוד מאוד גבוהה לבלוע את הווירוס. לצורך ייצור הנוגדן בקנה מידה מסחרי, בחרו החוקרים להשתמש בצמח הטבק. הגן הרקומביננטי של הנוגדנים הוחדר באמצעות החיידק אגרובקטריום לתאי צמח הטבק, שגודלו לצמחים המבטאים את הנוגדן. הנוגדן הופק ונוקע מתאי צמח הטבק לקראת הכנתו כתרופה. עכשיו, אני מניחה שכבר או למדתם או תלמדו בהמשך על החיידק האגרובקטריום במסגרת הלימודים שלכם של תרביות צמחים. אז בעצם, ואם לא, אתם תלמדו בהמשך איך עושים את זה. בעצם אפשר לראות כאן איך ייצרו את התרופה. זה באמת דבר שהוא מאוד מאוד מורכב, קודם כל כרגיל. חיסנו חיה באמצעות האנטיגנים של נגיף האבולה, איך מן הסתם כמה פעמים, לקחו את הטחול וייצרו נוגדן מונוקלונלי, אני לא אחזור על כל השלבים, אתם יודעים איך מייצרים נוגדן מונוקלונלי, חד שבטי. לאחר מכן עשו הנדסה גנטית, שבה הפכו את רוב הנוגדן לבעל רצפים אנושיים, ולאחר מכן עשו הנדסה גנטית נוספת כדי להפוך את הקצה של ה-FC שלו לכזה שהוא נתפס בצורה הרבה יותר טובה על ידי הקולטן בתאי מקרופאז'ים כדי לשפר את הבליעה של הווירוס המצופה בנוגדנים. אחרי זה, כדי לקבל ייצור מסחרי של אותו נוגדן מצוין שאנחנו רוצים עכשיו להשתמש בו, החדירו את הגנים המהונדסים לצמחי טבק באמצעות החיידק אגרובקטריום, אתם תלמדו איך זה נעשה, החדרה באמצעות החיידק הזה, ולאחר מכן מפיקים את הנוגדנים, מנקים אותם מתוך תאי הטבק, ויש לנו את התרופה שניתנת בעירוי. אני חושבת שזה, לא יודע, בעיניי זה משעשע ומשמח אפילו, שצמח הטבק שגרם לכל כך הרבה בעיות לאנושות עם הסיגריות וכל הסרטן שהוא גורם, בהקשר הזה דווקא משמש לריפוי. אז בעיניי זה מוצא חן.
טיפול בטרשת נפוצה באמצעות נוגדנים, למשל, קיים. התרופה החדשה, זה בעצם נוגדן כנגד CD20. CD20 מתבטא על פני כל תאי ה-B, וגם על פני תאי ה-B שמייצרים את הנוגדנים שמזיקים לגוף. בעצם זו מחלה אוטואימונית. הנוגדן מזהה אנטיגן עצמי, בטעות. אוקיי? זו טעות של מערכת החיסון, שבמקום לפעול כנגד זר, פועלת כנגד העצמי. אפשר לראות כאן איך נראה סיב עצב בריא, הוא מצופה במשהו שמתארים כאן כמעין גליל, שזה בעצם מיילין. מיילין עשוי מכמה דברים, ביניהם המיילין בייסיק פרוטין, איזשהו חלבון, ובאנשים שחולים בטרשת נפוצה נוצרים נוגדנים כנגד המיילין. נוגדנים האלה בעצם לאט לאט הורסים את המיילין הזה, והמיילין הזה מאוד מאוד חשוב להעברה העצבית, העברה של המסר העצבי. ולכן העצבים לאט לאט נחלשים ונחלשים ונחלשים, ועם הזמן פחות ופחות מצליחים להעביר את המסר העצבי הלאה. ולכן האנשים האלה סובלים מכל מיני תופעות נוירולוגיות, נמלולים, שיתוקים, ובסופו של דבר אפשר גם למות מזה שפשוט הריאות לא עובדות יותר. אז מה שאפשר לראות כאן בכתבה, הנה, אז אלפי ישראלים לוקים בטרשת נפוצה, מחלה קשה שעלולה להסתיים בשיתוק. רבים כלל אינם יודעים שחלו וסוחבים תסמינים כמו חולשה, בעיות ראייה, הפרעות בתחושה במשך שנים. הרבה רופאים גם לא מכירים את המחלה ואת התסמינים ונותנים לחולה תרופות לשיקוך כאבים. פריצת דרך שהוצגה בכרס הטרשת העולמי בלונדון הצליחה לעכב את המחלה בטיפול שניתן רק פעם בחצי שנה. ומומחה אומר שאסור לחכות, חייבים להיבדק עם הופעת התסמינים. זאת אומרת, התרופה הזו באמת זה נוגדן מונוקלונלי כנגד CD20. בסדר. אז בשלב הזה נענה על שאלות מהספר, על חיסונים פעילים וחיסונים סבילים. אתם יכולים, אני אקרא את השאלה, אני אעצור לרגע, ומיד אני אענה עליה. אתם יכולים פשוט לעצור את המצגת או את השיעור, ולחשוב רגע על התשובה בעצמכם או לרשום אותה ולחזור אליי, בסדר? אוקיי, שאלה 70. מדוע חיסון פעיל נקרא כך ומה הוא מפעיל בעת הזרקתו? אוקיי, אז תשובה. חיסון פעיל מכיל אנטיגנים המפעילים לימפוציטים ספציפיים, בעלי קולטנים, הנקשרים לאפיטופים על האנטיגן. הפעלה זו יוצרת תגובה חיסונית וזיכרון חיסוני ספציפי כנגד האנטיגן, שזה בעצם מה שאנחנו רוצים לקבל. מהי מטרתה של תוכנית החיסונים המומלצת עבור תושבי ישראל מטעם משרד הבריאות? התייחסו בתשובתכם למטרות בהקשר של הפרטים באוכלוסייה וכלל האוכלוסייה. אוקיי? תשובה, מטרת החיסון הינה הגברת חסינותו של הפרט המחוסן עצמו מפני מחלות. כמו כן, תוכנית החיסונים נועדה לצמצם את סיכויי ההידבקות של האוכלוסייה המחוסנת, וכך להקנות השפעה מגוננת על בריאות הציבור בכללותו, בייחוד ביחס לאוכלוסיות בעלות מערכת חיסון מוחלשת, מדוקת או בלתי מפותחת, למשל תינוקות זה בלתי מפותחת, וכן למען הלוקים במחלות רקע המונעות מהם להתחסן. או אפשר לחסן אותם וזה לא יעבוד. תרכיב החיסון הפעיל מבוסס על נוגדנים מהונדסים, נוגדנים חד-שבטיים, אנטיגן מוחלש או מומת או חלקי אנטיגן, או שילוב של אנטיגן ונוגדן. מה דעתכם? אנטיגן מוחלש או מומת או חלקים ממנו, נכון? זה החיסון הפעיל. האנטיגנים בחיסון האוניברסלי המצוי כיום בשלבי פיתוח נגד נגיף השפעת, הם החלקים החלבוניים שאינם משתנים בנגיפים בעקבות מוטציות תכופות, או המשתנים בנגיפים בעקבות מוטציות תכופות, שנוצרו בנגיפים בעקבות מוטציות תכופות בשנה שקדמה לפיתוח, או של נגיפים רבים מסוגים שונים. מה דעתכם? כמובן, אנחנו נייצר תגובה כנגד החלקים שהם לא משתנים בנגיפים, בעקבות המוטציות התכופות. לא כל חלבון בנגיף משתנה בצורה מאוד מהירה. יש חלבונים שעוברים יותר מוטציות ויש חלבונים שפחות. אם היינו מייצרים נוגדנים כנגד החלבונים שמשתנים בנגיפים בעקבות מוטציות תכופות, סביר להניח ששנה אחר כך הם כבר לא היו עובדים. ולכן אנחנו מנסים ליצור תגובה כנגד החלבונים שלא משתנים.
במה שונה תרכיב החיסון נגד הנגיף HPV, צהבת נגיפית מסוג B, מתרכיב החיסון כנגד פוליו? א', תרכיב החיסון כנגד נגיף הפוליו מכיל חלבוני מעטפת רקומביננטיים של הנגיף, ואילו תרכיבי החיסון נגד HPV מכילים נגיפים שלמים. ב', תרכיב החיסון נגד נגיף הפוליו מכיל נגיפים שלמים, ואילו תרכיבי החיסון נגד HPV מכילים חלבוני מעטפת רקומביננטיים של הנגיף. ג', תרכיב החיסון נגד נגיף הפוליו מכיל נוגדנים מהונדסים, ואילו תרכיבי החיסון נגד HPV מכילים אנטיגנים מוחלשים. ד', תרכיב החיסון נגד נגיף הפוליו מכיל אנטיגנים מוחלשים, ואילו תרכיבי החיסון נגד HPV מכילים נוגדנים מהונדסים. אז כמו שלמדנו, למדנו גם על הפוליו וגם על ה-HPV, ולכן אתם יודעים שתרכיב החיסון נגד נגיף הפוליו מכיל נגיפים שלמים, זה תלוי אם זה IPV או OPV, זה יכול להיות או מתים או חיים מוחלשים, אבל הם נגיפים שלמים. ואילו תרכיבי החיסון נגד HPV הם באמת חלבוני מעטפת רקומביננטיים. מדוע בחרו החוקרים לפתח כנגד נגיף האבולה חיסון סביל ולא פעיל, היוצר זיכרון חיסוני לטווח ארוך? מה דעתכם? למה שהם לא יצרו? הכי טוב, לא? שלא יאכלו בכלל לאנשים מראש. אז נגיף האבולה תוקף את תאי מערכת החיסון ומתפשט בגוף במהירות. לפיכך, הפתרון היחיד בעת הידבקות הוא מתן חיסון סביל שמטרתו לסלק את הנגיף מהגוף במהירות. חיסון פעיל, אם יפותח, יכול להינתן לפני ההידבקות בנגיף, אך אינו יכול לסייע מי שפרצה כבר המגפה. מכיוון שהתפרצויות המחלה לא היו רבות, הן התרחשו ביבשת אפריקה והתפשטותן בעולם הייתה מוגבלת, עדיין לא התקבלה החלטה להפנות די משאבים לחיסון כלל האוכלוסייה בעולם, או גם באפריקה, החשופה פחות לנגיף בחיסון פעיל. זאת אומרת, מאחר שכרגע זה מאיים רק על אזור מסוים ולא על כלל האנושות, לא הושקעו משאבים מספיקים כדי לפתח חיסון פעיל שימנע את המחלה הזו מראש. כמובן, ברגע שאדם כבר חולה, צריך לתת לו את החיסון הסביל. בעת פיתוח התרופה זימה, השתמשו החוקרים תחילה בנוגדנים חד-שבטיים עכבריים כנגד אנטיגנים של הנגיף. הסבירו מדוע היה צורך בשלב זה בתהליך הפיתוח. אז למה? כדי ליצור נוגדן קימרי מהונדס, כפי שיצרו החוקרים שפיתחו את התרופה זימאפ, יש לפתח תחילה נוגדן חד שבטי עכברי, המכוון כנגד הנגיף. ולאחר מכן, בשיטות של הנדסה גנטית, ליצור נוגדן קימרי מהונדס המכוון כנגד הנגיף. הנוגדן הקימרי מכיל אזורים קבועים של נוגדן אנושי ואזורים משתנים או מתחמי CDR שמתבססים על הנוגדן העכברי והם הקושרים את האפיטופ של נגיף האבולה. ובמקרה הזה גם עשו עוד צעד אחד ושינו את ה-FC של אותו נוגדן. מה מכילה התרופה זימאפ? נוגדנים חד שבטיים עכבריים כנגד נגיף האבולה, נוגדנים קימרים מהונדסים כנגד נגיף האבולה, נגיפים מוחלשים של אבולה או נוגדנים רב שבטיים מהונדסים כנגד נגיף האבולה. כמובן, נוגדנים קימרים מהונדסים כנגד נגיף האבולה, כמו שכבר למדנו. אוקיי, אז אחרי ההפסקה אנחנו נתחיל לדבר על אימונותרפיה ושימוש בנוגדנים לטיפול במחלת הסרטן. בינתיים סיימנו לדבר על חיסונים פעילים וחיסונים סבילים. אז שתהיה לכם הפסקה נעימה.
אוקיי, אז בואו נמשיך לדבר על אימונותרפיה ושימוש בנוגדנים לטיפול במחלת הסרטן. סיימנו לדבר על חיסונים סבילים ופעילים, ועכשיו נדבר על אימונותרפיה. המושג אימונותרפיה משמש כיום בעיקר בהקשרים של טיפול במחלת הסרטן. בעצם השימוש הכי הכי נפוץ לנוגדנים בטיפול הוא בסרטן. מעבר לדיון הכללי במבחר השיטות המשתמשות במרכיבי מערכת החיסון לטיפול במחלות, פרק זה התמקד במיוחד בשיטות הטיפול האימונותרפיות שפותחו בעשרות השנים האחרונות לטיפול במחלת הסרטן לסוגיה. מעבר לתרופות שפותחו ואישרו עד כה, מחקרים רבים בעולם מצויים כיום בשלבי פיתוח מתקדמים לבחינת יעילותן ובטיחותן של תרופות ביולוגיות. מדובר בתרופות המבוססות על חלבונים ספציפיים המפעילים את מרכיבי מערכת החיסון, ובכלל זה תרופות אימונותרפיות לריפוי סוגי סרטן רבים. כמו כן מצויים בשלבי פיתוח חיסונים ונוגדנים חד-שבטיים. השוק העולמי של תרופות אלה מתפתח בהתמדה, וכבר כיום היקף המחירות השנתי בשוק זה מגיע לכדי מאות מיליארדים של דולרים כל שנה. אז בשביל לדבר על סרטן, קודם כל צריך לזכור את מה זה התרבות של תאים נורמליים בגוף, ובמה תאי סרטן שונים. ולאחר מכן נדבר על איך מתפתח הסרטן, ואז נוכל לראות איך בעצם הנוגדנים שאנחנו מייצרים יכולים למנוע את אותו תהליך. אז כשמדברים באופן כללי על התרבות של תאי דם, של תאים בגוף האדם, צריך לזכור שבגוף של כולנו, ממש ממש עכשיו ברגע זה, מתרבים תאים. יש רקמות שמתרבות לעתים רחוקות, ויש רקמות שמתרבות לעתים קרובות. בעצם ברגע שהגוף צריך עוד מיטה מסוים, הוא יכול לשלוח איזשהו שליח מולקולרי, איזשהו חלבון או הורמון או איזשהו משהו אחר, שנקשר בדרך כלל מבחוץ לתא, לפעמים נכנס לתוך התא. זה נקרא בעצם ליגנד. ליגנד זה משהו שנקשר לקולטן, בדרך כלל לרוב על קרום התא, והוא גורם לו לאיזשהו שינוי מרחבי. זאת אומרת, אם זה לצורך העניין קרום התא, יש את החלק שנמצא מחוץ לקרום התא בקולטן, והחלק שנמצא בתוך התא, בתוך הציטופלזמה. ברגע שיש קישור מבחוץ לאיזשהו ליגנד, שהגוף מפריש במטרה לגרום לאיזשהו תהליך, אז החלק הפנימי גם משתנה, יש איזשהו שינוי מרחבי. הקולטן עובר איזשהו שינוי בעקבות הקישור הזה. והקישור הזה מאפשר לקולטן, בגלל שהוא משתנה בחלק, גם בחלק הפנימי, לקשור חלבון נוסף, שקושר חלבון נוסף, שקושר חלבון נוסף, ככה, כמו מין מרוץ שליחים עד הגרעין, וזה יכול לגרום לכל מיני תהליכים. במקרה שלנו אנחנו מדברים על התרבות או פרוליפרציה של תאים, אז זה יגרום להתרבות של תאים בגוף האדם. הרקמות שמתרבות אצלנו הרבה, זה רקמות שהגוף צריך מהן הרבה מאוד התחדשות, כי זה רקמות שנחשפות לכל מיני נזקים. למשל, רקמות במערכת העיכול, מערכת העיכול כל הזמן מפרקת מזון, זה תהליך מאוד מאוד קשה, ולכן צריך להחליף אותם לעתים קרובות. תאים של מערכת החיסון מתרבים לעתים קרובות, הם כל הזמן נחשפים לפתוגנים. תאים של האור, שכל הזמן מגנים עלינו מבחוץ, מכל הנזקים של החוץ, מלחות לא אופטימלית, מקרינה של שמש, מחיידקים, וכל מיני דברים כאלה, צריך להחליף אותם כל הזמן. אור בנוי בשכבות, וכל הזמן התאים מתרבים ומתרבים ומתרבים, ואלה שמגיעים למעלה הם כבר מתים ומתקלפים, וכן הלאה. זאת אומרת, יש לנו הרבה רקמות שמטבען מתרבות הרבה, ורקמות אחרות, כמו למשל המוח, שמטבען לא מתרבות הרבה. זאת אומרת, הגוף הוא זה שאחראי להגיד לתאים, אתה תתרבה, אני צריך ממך יותר, ואתה גם, כל היתר לא צריך, תהיו בשקט, אני לא צריך מכם כרגע. זאת אומרת, התא הוא בעצם חייל בצבא הגוף. הגוף צריך לתת לו הוראות מולקולריות, והתא צריך לתפקד בהתאם למה שמצפים ממנו, להתרבות כשאומרים לו, להתמיין כשאומרים לו, ולא לעשות שום דבר מחוץ לבקרה הטבעית של הגוף. אז התרבות תאים. אז תאים נורמליים מתרבים, כמו שאמרנו, בגלל שהם מקבלים אותות מבחוץ, מחוץ לתא, להתחיל להתחלק באמצעות מה שנקרא פקטורי גידול, או growth factor, או פקטורי גדילה, אם תרצו, שנקשרים לקולטנים של, על פני התאים, הם בעצם הליגנדים של אותם קולטנים. הקולטנים עוברים שינוי מרחבי עקב הקישור, שמאפשר להם להיקשר לחלבון נוסף בתוך התא, שיקשר בתורו לעוד חלבון תוך תאי וכן הלאה, במעין מרוץ שליחים עד הגרעין, ובסופו של דבר תתרחש הכפלת ה-DNA והתרבות התא. עכשיו, בתאים סרטניים ישנן אפשרויות שונות של מאורעות שגורמים להתרבות, וכאן זה הדבר החשוב, ההתרבות הזו היא לא מבוקרת. הגוף לא ביקש מהתא הסרטני להתרבות, בזה תא סרטני שונה מתא רגיל.
הוא מתרבה כשאין צורך לגוף בכך, ולכן זה גורם לנזק לגוף. אז הדברים העיקריים שגורמים לתא הסרטני להתרבות שלא לצורך בעצם, בצורה לא מבוקרת, זה שינוי של הקולטן, ככה שהקולטן כבר לא תלוי יותר באותות מחוץ לתא. זאת אומרת, הקולטן כבר לא צריך את הליגנד שלו מבחוץ. הוא עובר איזשהו שינוי, בדרך כלל בעקבות מוטציות, ולכן הוא כבר לא צריך, הוא כל הזמן עובר את השינוי המרחבי הזה, הוא כל הזמן מכניס לדנ"א עוד הוראות ועוד הוראות להשתכפל, בעצם הוא נותן כל הזמן לתא הוראות לעבור פוליפרציה, לעבור התרבות. על פני תאים סרטנים יש ריבוי קולטנים, זה המצב השני. יותר מדי קולטנים, זאת אומרת, הקולטן עצמו הוא לא זה שעבר את המוטציה, הוא לא שונה מבחינה מרחבית מקולטן אחר, אבל לפעמים יש לנו מוטציה דווקא, למשל, במקדם, בפרומוטור, והמוטציה הזו גורמת לביטוי ביתר של איזשהו קולטן, זה קולטן של פקטורי גידול, ולכן אם הגוף מפריש איזושהי כמות X, כי הוא צריך שהתאים יתרבו במידה מסוימת, אבל על אותם תאים סרטניים, יש הרבה יותר קולטנים, הם לא יגיבו בהתרבות שהיא X, אלא X פי 2 או X פי 10, או... אוקיי? זאת אומרת, השינוי הסרטני כאן זה לא בהכרח בקולטן, אלא יכול להיות דווקא בביטוי ביתר של הקולטן, ביחס לתאים בריאים. אז שני הדברים האלה זה שינויים שהם מאוד מאוד נפוצים בתהליך הסרטני, ובעצם הופכים מצב שבו התא מתרבה הרבה הרבה יותר ממה שבעצם צריך, הוא כבר בעצם לא משרת את האינטרס של הגוף, אלא את האינטרס של עצמו שהוא להתרבות, ולא מעניין אותו אם זה טוב לגוף, רע לגוף, ובדרך כלל, כמו שאתם יודעים, זה מאוד מאוד רע. אז מחלת הסרטן בעצם מוזנת על ידי מוטציות. מוטציות זה הגורם העיקרי, וזה מה שדוחף קדימה את המחלה. עכשיו, גם בתאים הרגילים שלנו קיימות מוטציות מפעם לפעם, לפעמים יש טעויות אקראיות בשכפול של ה-DNA, או יש השפעה של חומרים מסרטנים. למשל, כולם יודעים שבסיגריות יש המון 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 חומרים מסרטנים, זה הוכח לפני ולפנים שסיגריות הן מאוד מאוד מסרטנות. או קרינת השמש למשל, אם נחשפים לא לכמה דקות שהולכים ברחוב, אלא בצורה לא בריאה, בצורה ארוכה, לקרינת שמש, בעיקר לשמש של הצהריים, אבל אם מדובר בחשיפה ארוכה, זה יכול להיות אפילו לשמש של בוקר או אחר הצהריים, הקרינה היא מאוד מאוד חזקה והיא מסרטנת. אז אם נחשפים בעצם לחומרים מסרטנים, התדירות של מוטציות אקראיות עולה בצורה מאוד מאוד תלולה. עכשיו, הרוב הגדול של מוטציות מתוקנות. על ידי התא יש לנו מערכות לתיקון DNA, מנגנונים משוכללים, יש לנו עשרות חלבונים ואנזימים שרצים על גבי ה-DNA ודואגים שלא יהיו מוטציות, בעצם מחליפים בסיסים שגויים ביעילות כזו או אחרת, אבל לפעמים המוטציות לא מתוקנות. לא תמיד יש הצלחה בתיקון של המוטציות. במקרה שהמוטציה שלא תוקנה גורמת לתא להתרבות מהר מהרגיל וללא בקרה, היא עלולה לגרום לגידול. זאת אומרת, מוטציה כעיקרון, כשהיא מתחילה, היא דבר אקראי. יכול להיות שהחלבון שבו יראה המוטציה, דווקא יגרום לא לתא, הוא לא יגרום לו להתרבות, אלא דווקא יגרום לו למות, למשל. עכשיו, העניין הוא שדבר כזה לא באמת יגרום לנו לנזק. אנחנו עשויים ממיליארדים על מיליארדים של תאים. אם תא אחד עבר מוטציה ופתאום הוא מת כתוצאה מהמוטציה, זה לא גורם לנו לשום דבר. אם תא עבר התמיינות בשעה שלא צריך, זה לא יגרום לנו באמת לנזק. הדבר היחיד שיגרום לנו לנזק זה אם הוא מתחיל להתרבות ולהתרבות ולהתרבות בצורה בלתי נשלטת. זאת אומרת, גם מוטציות אחרות קיימות, אבל המוטציות שגורמות להתרבות ללא בקרה, הן אלה שמדיגות אותנו, כי הן גורמות למחלת סרטן. אז מאחר שמדובר על מוטציה שגורמת לתאים להתרבות בלי בקרה ומאוד מהר, התאים גדלים בקצב מהיר מאוד, ואז הם צוברים עוד יותר מוטציות. בעצם ההתרבות המהירה בעצמה גורמת לעוד יותר ועוד יותר ועוד יותר מוטציות. זה תהליך בעצם שדוחף את עצמו. זאת אומרת, ברגע שאתה מתרבה מאוד מאוד מהר, אין מספיק זמן לתקן בצורה ראויה את המוטציות לפני שאתה כבר מתרבה שוב. ולכן התא הסרטני בעצם הוא לא יציב מבחינת הגנום שלו. כל הזמן יש עוד מוטציות ועוד מוטציות ועוד מוטציות, ועם הזמן זה מחמיר ומחמיר ומחמיר. התא רוכש עוד ועוד ועוד יכולות שלא אמורות להיות לו. וזה רע מאוד ברמה של האורגניזם. אז עם הזמן המוטציות מצטברות וגורמות לשינויים נוספים עוד ועוד ועוד.
בעצם נוצר לנו פה איזשהו תהליך רב שלבי, וזה תהליך ההתמרה הסרטנית. התמרה סרטנית או שינוי, התמרה זה שינוי סרטני, זה תהליך שבו תא נורמלי לאט לאט הופך לתא סרטני. תהליך ההתמרה הינו תהליך רב שלבי, שמתרחש בדרך כלל לאורך שנים רבות. במהלך תהליך ההתמרה, התא הנורמלי רוכש בהדרגה תכונות סרטניות, ומאבד תכונות שהן נורמליות. מה זה תכונות שהן נורמליות? למשל, הוא פחות רגיש למוות. אם הוא יקבל עכשיו סיגנל מבחוץ, עוד מבחוץ שאומר לו, תמות, אני לא צריך אותך עכשיו, הוא יהיה מסוגל להתעלם מזה. הגידול הופך יותר ויותר הטרוגני. הטרוגני זה אומר שונה. יש קבוצה מסוימת של תאים בגידול שמבטא חלבונים מסוימים, והקבוצה אחרת שמבטא חלבונים אחרים, ועוד קבוצה שמבטא... זאת אומרת, התאים הופכים שונים אחד מהשני. יש עוד מוטציות ועוד מוטציות ועוד מוטציות, ולכן יש שונות גדולה בתוך הגידול מבחינת התאים שהוא מכיל. המוטציות שעוזרות לתהליך הסרטני דוחפות את התהליך קדימה. זאת אומרת, אם חלק המוטציות לא באמת עוזרות לסרטן, אז בסדר, אז אותו תא שבהם זה התבטא, לא התפתח מי יודע מה. אבל כל המוטציות שכן עוזרות, הם אלה שידחפו את התהליך קדימה. אם נסתכל כאן על מודל ליצירה של סרטן, שזה לא נכון לכל סוגי הסרטן, אבל בדרך כלל סרטן מתפתח באמת ככה, אז בשלב הראשון אנחנו רואים כאן איזשהו תא שציירו אותו בצבע חום במקום בצבע בז' כדי להראות שהוא קצת שונה מיתר התאים סביבו, זאת אומרת, יראה שם איזושהי מוטציה. אותה מוטציה גורמת לתאים להתרבות בצורה הרבה יותר מהירה מיתר התאים בסביבה, והריבוי הזה גורם לצבירה של עוד מוטציות. אז אתם רואים שיש כאן גם הרבה מאוד תאים חומים וגם תא אחד חדש שהוא ורוד, הוא עכשיו שונה מיתר התאים סביבו. שזה נגיד השלבים האלה. בשלב הבא כבר אפשר לראות תאים נוספים חדשים שנוצרו, ולהם כבר יש יכולת חדשה. הם מתחילים להגיע למקומות שהם לא צריכים בתוך אותו איבר. בשלב הבא הם ממש פולשים מחוץ לאותו איבר. כאן אנחנו כבר נקרא לזה סרטן. אבל זה סרטן שהוא בתוך האיבר עדיין, הוא עדיין לא פלש לאיברים נוספים. זה נקרא קרצינומה אין סיטו, זאת אומרת בתוך המקום, עדיין לא גרורות, אבל זה כבר סרטן, כי כמו שאתם רואים, התא הזה אמור להיות כאן, והוא לא אמור לפרוץ את האזור האפור הזה. זאת אומרת, זה הגיע כבר לאזור חדש בתוך האיבר. והשלב האחרון והשלב הגרוע ביותר בעצם, אתם יכולים לראות שהסרטן מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד הטרוגני, ועכשיו הוא כבר מצליח לגייס כלי דם שנכנסים אליו, והוא מצליח לשלוח תאים דרך הדם או דרך הלימפה למקומות חדשים, וליצור שם את מה שנקרא גרורות. גרורות זה בעצם שלוחות של אותו תא סרטני, שלא התא הזה נניח שהוא, אני סתם זורקת, נניח שהוא גדל במערכת העיכול, אז הוא אמור להיות תא של מערכת העיכול, הוא לא אמור להיות תא בריאות, או בכבד, או באור, או במוח, ובכל זאת הוא מגיע למקומות האלה, ומפתח שם גידול חדש, וזו בעצם הגרורה. בעצם אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה החשובה, של איך הסרטן הזה בכלל, זאת אומרת, מי ירשה לסרטן הזה לגדול בתוך הגוף שלנו? הרי מערכת החיסון, כמו שאתם יודעים, נלחמת בגידולים סרטניים. תאי T ותאי NKs, שנזכיר בהמשך בשיעור הבא איך בדיוק הם עושים את זה, אבל הם אמורים להילחם בתאים סרטניים, ולכן איך יכול לקרות מצב שבו הסרטן הזה מתפתח ואין מי שבא והורג אותו? אתם יכולים לראות גם כאן בציור שאלה בעצם תאים שהם תקינים ברקמה סדורה, הכל מסודר ויפה, וברגע שיש כל מיני מוטציות, הבלגן מתחיל. אגב, את רוב סוגי הסרטן אפשר גם לראות ממש במיקרוסקופ, כי התאים באמת מאבדים את הצורה המסודרת שלהם. בהמשך יש תאים קדם סרטניים, כבר יש להם הרבה מוטציות, ובהמשך זה ממש סרטנים, סרטן שהוא בתוך הרקמה, ובהמשך הוא נודד ושולח את הגרורות. אז תהליך התפתחותו של תא סרטני מתא רגיל בגוף מוגדר תהליך התמרה סרטנית, והוא מאופיין בצבירת מוטציות עקב אי יציבות גנומית של התא הסרטני. זאת אומרת, ה-DNA לא יציב, יש המון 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 מוטציות שכל הזמן נצברות. מאפיין זה מקנה לתאי הגידול הסרטני יתרון בהתרבות ובהתפשטות לעומת התאים התקינים בסביבתם. מעבר ליכולתם להתרבות ולשרוד, תאי הגידול הסרטני מאופיינים ביכולת לפתח גרורות וגידולי משנה. תאים שמקורם בגידול הראשוני ניתקים ממנו, חודרים למערכת הדם ו/או למערכת הלימפה,
ודרכן נודדים למקומות אחרים בגוף, שם הם מתבייתים ויוצרים גידולי משנה. שלב זה של המחלה הוא השלב הקשה ביותר לטיפול ולריפוי. ידועות דוגמאות רבות לביטוי שגוי של חלבונים בתאי הסרטן, המקנה לתאים אלו יתרון. מה נותן להם את היתרון? מניעת ביטויים של חלבונים המאפשרים את זיהוי התאים על מערכת החיסון, על ידי מערכת החיסון, בעצם אין הצגה חוצה של חלבונים. ביטוי של חלבונים המעכבים פעילות אפשרית של מערכת החיסון כנגד התאים הסרטניים, זאת אומרת הסרטן בעצמו מעכב את הפעילות של מערכת החיסון כנגדו. אוקיי? ביטוי ביתר של גורמי גידול, growth factors, עבור תאי הסרטן וגורמי חלוקת תאים או של הקולטנים לגורמים האלה. ביטוי ביתר של גורמי גידול ושל קולטנים ליצירת כלי דם, נדבר על הדברים האלה, תהליך הנקרא אנגיוגנזה, המאפשר אספקת חמצן ומזון לתאים, מוטציות ברמת ה-DNA או ביטוי שגוי של חלבוני בקרה ברמת ה-DNA ועוד. עכשיו שימו לב לדבר הזה, בעצם ביטוי של חלבונים המעכבים, פעילות אפשרית של מערכת החיסון, אנחנו נדבר על זה הרבה בהמשך, עצם זה שהסרטן דואג שמערכת החיסון לא תזהה אותו, או תזהה אבל לא תוכל לפעול כנגדו, זה באמת, זה בעצם מה שמאפשר לו לגדול בגוף, כי אם הוא לא היה עושה את זה, מערכת החיסון הייתה אמורה לזהות אותו ולהשמיד אותו, נכון? דוגמה לזה, דיברנו על זה שיש ציטוקינים במערכת החיסון, חלבונים שגורמים להפעלה של כל מיני תאים. אז כמו שיש ציטוקינים שגורמים להפעלה, יש גם ציטוקינים שגורמים דווקא לדיכוי של פעילות חיסונית. וזה משום שמערכת החיסון, הפעולה שלה היא תמיד מלווה בנזק רקמתי, דלקת מתמשכת, זה דבר שיכול מאוד מאוד לפגוע בגוף. כל פעילות שמערכת החיסון צריך מאוד מאוד לבקר. זה קצת כמו להחזיק, לא יודעת, כלב מאוד מאוד תוקפני, אז ברגע שאתה יוצא איתו לטיול, אתה חייב לשים לו מחסום על הפה, כדי שהוא לא יפגע במישהו. אז מערכת החיסון זה דבר שאי אפשר לחיות בלעדיו, אבל צריך תמיד, תמיד, תמיד להחזיק אותו בבקרה הדוקה, שהוא לא יצא מכלל שליטה, כי הוא יזיק לכל מיני אזורים בגוף. אז יש למשל תאים סרטניים שמפרישים ציטוקינים מסוימים שמדכאים את הפעילות המקומית של מערכת החיסון. אז אם אותם תאי סרטן למדו איך להפריש ציטוקינים כאלה, אז בסביבה שלהם לא תהיה פעילות של מערכת החיסון, כי יש שם ציטוקינים מדכאים. שימו לב גם לגורמי חלוקת תאים של, או של הקולטנים האלה. בעצם אמרנו קודם שיש סרטנים שגורמים לביטוי ביתר של קולטנים, או לביטוי של קולטנים שלא זקוקים בכלל לליגן, ולכן הם מתרבים. וגם לביטוי ביתר של גורמי, של בעצם גורמי גידול ליצירת כלי דם, תהליך שנקרא אנגיוגנזה, גם על זה אנחנו נדבר. בעצם הגידול הסרטני, רוב הגידולים הסרטניים בגוף האדם הם גידולים מוצקים. מה זה אומר מוצקים? יש סרטנים שהם לא מוצקים, כמו למשל לוקמיה, שזה סרטן הדם, ולימפומה, שזה סרטן במערכת הלימפה, שבהם התאים הם בודדים בתוך זרם הדם או זרם הלימפה, התאים הם בבודדים. אבל כל יתר הגידולים בגוף האדם הם גידולים שהם מוצקים, זה ממש גוש של תאים. עכשיו, ברגע שהגוש הזה הוא מאוד מאוד קטן, הוא מקבל את כל החמצן שהוא צריך מסביב. אבל כאשר הגוש גדול, כל התאים שבמרכז לא יכולים לקבל חמצן משום שהם רחוקים מדי. יש הרבה מאוד שכבות של תאים מעליהם שלוקחים להם את כל החמצן. ולכן בשלב הזה הסרטן, או שהוא מצליח לגייס אליו כלי דם, שזה בדרך כלל מה שקורה לצערנו, שמזינים אותו וממשיכים את הגידול הסרטני, או שהתאים מבפנים פשוט מתים. אז אם הסרטן מצליח בעצם לגייס אליו כלי דם, בעצם גורם למחלה הרבה הרבה יותר חמורה. אז בעצם מדענים תוקפים כל אחת מהסטרטגיות האלה שבהם משתמש הסרטן, תוקפים גם את האפשרות של הסרטן לדכא את מערכת החיסון, גם את הקולטנים שהם או מוטנטים ולכן הם לא זקוקים לאיתות מבחוץ, או שיש מהם יותר מדי, או את היכולת ליצירת כלי דם. כל הדברים האלה, כמו שתראו בשיעור הבא, אנחנו בעצם תוקפים בעזרת נוגדנים. בסדר, אז היום התחלנו, סיימנו לדבר על חיסונים סבילים, והתחלנו לדבר על אימונותרפיה. דיברנו באופן כללי איך מתרבים תאים,
בבקרה נורמלית, ולאחר מכן התחלנו לדבר על ההתמרה הסרטנית, שבה תאים מתרבים בצורה בלתי מבוקרת ומאוד מאוד מזיקה לגוף. דיברנו על השלבים שעובר הגידול הסרטני, ואיך מוטציות דוחפות קדימה כל אחד מהשלבים האלה, והתחלנו לדבר בעצם על איך הסרטן מתחמק ממערכת החיסון. בשיעור הבא נמשיך לדבר על סרטן ועל מערכת החיסון. להתראות.